שידור חי 104.5 צפון. היום אנחנו בשומרת הזורע, כי כשאתם יודעים, כשקורים דברים טובים, אנחנו בדרך כלל נמצאים שם. אז הנה אנחנו כאן באנו לעשות שמח עם הקצב, עם המוסיקה, בין לבין כמובן לשוחח כאן עם כמה וכמה אנשים יקרים. אני מרגיש במסיבת עיתונאים, כמה מצלמות, כמה אנשים טובים נמצאים כאן. אנחנו עד 8 בשידור חי. ערב טוב, אנחנו חברת קבוצת ויסמן מירושלים, קיימת מ-1932. אנחנו חונכים היום את סניף הדגל שלנו בקיבוץ שומרת, כאשר החלטנו לתת לוק חדש לקראת שנת 2020, ועל פי סניף זה, שהוא סניף הדגל, אנחנו נעביר את העיצוב לכל החנויות של הרשת, 9 במספר, על מנת שהלקוח שנכנס יראה את הרהיטים כאילו הם בבית שלו, ובגלל זה נעשה הכל חדרים חדרים, או קבוצות רהיטים קבוצות רהיטים, עם שילובים של עצים, בדים, מתכת, עץ ושילובי צבעים. מקווה שכולם נהנים. יופי. הרשת מונה כיום 9 סניפים הפזורים ברחבי הארץ, והפכה ברבות השנים לאחת מרשתות הרהיטים ועיצוב הבית הגדולות והאיכותיות והמובילות בארץ. זו אחת הרשתות היחידות אשר מציעה רהיטים לכל החדרים בבית, למעט מטבחים וריהוט אמבטיה. לפני כ-4 שנים החלה הקבוצה להתבסס בשוק האונליין ולמכור רהיטים באינטרנט בהצלחה רבה, ובכך למעשה הונגשו מותגי הקבוצה גם לזוגות צעירים וסטודנטים, וכמובן לקהל המבוגר והוותיק שמכיר ומוקיר את המותג הישראלי השורשי. ברשותכם קצת נתונים על קבוצת ויסמן, שמעסיקה כיום כ-180 עובדים מיומנים ומסורים בראשות הנהלה מקצועית עם דור המשך שלישי, הקבוצה בעלת המותגים הבאים: רשת שומרת הזורע, ריטי עין חרוד, ריטי ילדים, רשת התינוקות משכל, שומרת הזורע פרויקטים, שומרת הזורע נט קולקשן וחברת האינטרנט, וריטי ויסמן בירושלים, שקיימים, כמו שאמרתי, 87 שנה. מלבד הפעילות הקמעונאית משווקת ויסמן רהיטים בסיטונות ל-120 חנויות בארץ, בכל רחבי הארץ, ולצד כל אלה מקיימת הקבוצה גם פעילות גלובלית באמצעות חברת ויסמן הולדינג, המנוהלת ומתנהלת מחוץ לכותלי מדינת ישראל, ומפיצה רהיטים בסיטונות בין מדינות. כך למשל החברה מוכרת חדרי שינה מגרמניה לחנויות רהיטים בליטא, ופינות אוכל מטורקיה שנמכרות באוקראינה. מבצעה את הקמת המרכז התעשייתי החדש שלה בפארק בר לב, התעשיות בר לב, מרכז המשתרע על פני 7,700 מטר בהשקעה של 38 מיליון שקל. המרכז משרת את כל חברות הקבוצה, ומדובר באחד המרכזים המודרניים ביותר בישראל, עם טכנולוגיה מתקדמת ביותר, עם ראייה של 20 שנה קדימה. לצד כל אלו, אנו חונכים היום את הלוק החדש של החברה בסניף הדגל שלנו, כאן בקיבוץ שומרת. לוק אשר יעבור בהדרגה לשינוי ביתר סניפי הארץ. לא רק המראה של הסניף משתנה, אלא גם חלק מהמוצרים ומה שאתם רואים מסביב, הם תחילתון של מוצרים אשר נכנסים לקולקציה של שנת 2020. באמת חשוב לי להגיד, גם בשם ראש המועצה משה שלא יכול להגיע, וגם בשם באמת התושבים,
ובכלל כל האנשים בסביבה בצפון, שבשבילנו חוויה כזאת שאריה בא מירושלים ורואה פה באזור שלנו אזור שראוי לפתח בו גם חנות יפה כזאת, גם מרכז כמו שהוא הקים ושמעתם עכשיו בר לב, זה באמת כל מה שנשאר לנו להגיד לך תודה גדולה, ואנחנו מקווים שתמשיך בעשייה הנהדרת שלך, ואנחנו מבחינתנו, אני מדבר גם בשם ראש המועצה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על קביעת מזוזה. אני לא יודעת.